שבת של חול המועד, ערבית ושחרית ומנחה, מתפלל של שבת, ואומר יעלה ויבוא בעבודה. כלומר, בשבת חול המועד סוכות אנחנו מתפללים ערבית של ערב שבת, של ליל שבת, ושחרית וגם מנחה כרגיל, רק שמוסיפים יעלה ויבוא. ומוסף אומר אתה בחרתנו מפני חטאינו את יום מנוחה הזה, את יום חג הסוכות הזה, וחותם מקדש ישראל, מקדש השבת וישראל והזמנים. כלומר, תפילת מוסף היא לא תפילת מוסף של שבת רגילה, אלא היא תפילת מוסף של חול המועד, שאנחנו מוסיפים עליה גם כן את שבת, כולל הקורבנות. זה מרן לשולחן ערוך פה בהלכות סוכות. בהלכות פסח, בסימן תפצדי, מרן כותב שם גם כן, שבמוסף אומר סדר מוסף של יום חול המועד, אלא שמזכיר של שבת, ואומר ותיתן לנו את יום המנוחה הזה, יום חג המצות הזה, וכן אומרת מוספי יום המנוחה הזה, יום חג המצות הזה, וחותם מקדש השבת וישראל והזמנים. כלומר, מרן בשתי המקומות האלה אומר אותו דבר, רק במוסף, מוסף הוא של חול המועד. אומר הרמה שמה, בהלכות פסח, ואין מזכירין בברכת ההפטרה לפסח, לא באמצע ולא בחתימה. בברכת ההפטרה, שאנחנו עושים הפטרה בשבת חול המועד פסח, הוא לא מזכיר את החג, הוא רק מפטיר ומזכיר את שבת, והוא אומר ברוך אתה השם מקדש השבת בלבד. כותב הקף החיים מביא פה, האחרונים מדברים על זה, למה? שהרי אם לא היה שבת לא היו אומרים הפטרה בחול המועד, בחול המועד אין הפטרה, רק בגלל השבת, לכן אומרים של שבת. אבל הוא אומר בברכת ההפטרה של, של שבת חול המועד סוכות מזכירין בה של יום טוב. שונה שבת חול המועד סוכות מחול המועד פסח, שבשבת חול המועד פסח אומרים בהפטרה מקדש השבת, בשבת חול המועד סוכות אומרים בברכת ההפטרה את יום השבת הזה ואת יום חג הסוכות הזה, יום נקרא קודש הזה, והוא חותם ברוך אתה השם מקדש השבת וישראל והזמנים. כך כותב המהר"ל בדרשותיו, וכתוב שם הטעם, מה החילוק בין שבת חול המועד פסח לשבת חול המועד סוכות, לפי שחג הסוכות חלוק עם קרבנותיו, שמוסף שקרב היום אינו נקרב למחר, אבל חג המצות אין חלוק. בקורבנות שהיו מוסיפים בימי חול המועד, כל יום היה קורבן אחר, היו קורבנות שונים כמו שאנחנו קוראים, אבל בחול המועד פסח היו הקורבנות של כל השבוע אותו דבר. אז כיוון שכל יום אין לו קורבנות כמו היום הקודם, יש ליום הזה חשיבות בפני עצמה, אז גם בהפטרה זה בא לידי ביטוי. כך כותב המהר"ל. והבח כתב לפי שבשל סוכות גומרין בו את ההלל ואינו דומה לראש חודש. בח אומר טעם אחר, באמת זה לא קשור להפטרה העניין הזה שהם אומרים, אבל אומרים מצאנו של הימים האלה יש ימים של חשיבות גדולה יותר, לכן אנחנו בהפטרה מברכים ברוך אתה השם מקדש השבת וישראל והזמנים. כל זה הפוסקים האשכנזים. ומי הוא? המאמר מרדכי כתב, זה הוא כותב פה בסימן תפרש סמך ג' בלכות סוכות, במסתמיות דברי מרן השולחן ערוך, מרן שכתב את אותו לשון שרק במוסף אומרים, גם בפסח וגם בסוכות, משמע שגם בשבת חול המועד סוכות אין להזכיר של יום טוב. דלמלא שבת אין הפטרה בחול המועד. מזה שמרן לא כתב רק לגבי מוסף, משמע שדעתו שבשניהם לא אומרים, רק מקדש השבת. וכתב שכן הם נוהגים, המאמר מרדכי מביא שככה היה מנהגם, וגם על ברכי יוסף אומר שבשבת חול המועד סוכות אנחנו לא חותמים אלא בשל שבת. גם החידה אומר שככה היה המנהג. אבל אומר הקף החיים, אמנם היפה ללב רבי יצחק פלאג'י כתב שמנהג יזמיר להזכיר בין באמצע בין בחתימה בשבת חול המועד סוכות מקדש השבת וישראל והזמנים, וכן המנהג באדרינופול ובקושטה וליבורנו גם באיטליה, וכן המנהג במדינות בבל, וכן המנהג בהודו ופרס וערי אשור, שכולם הולכים אחר מנהג מדינת בבל ואומרים מקדש השבת וישראל והזמנים גם בשבת חול המועד סוכות. וגם בעיר עוז לנו ירושלים תיבנה ותיכונן, עתה בכמה קהילות מזכירים בחול המועד סוכות גם בברכת ההפטרה. כך הוא מביא פה, הוא מעריך עוד שכך הוא מצא בספרי תקנות והמנהגים של ירושלים לנהוג ככה. גם במרוקו היו נוהגים ככה, שבברכת ההפטרה של שבת חול המועד סוכות אומרים ברוך אתה השם מקדש השבת וישראל והזמנים. אף על פי כן מנהג ירושלים הנפוץ הוא לא ככה, אלא מברכים ברוך אתה השם מקדש השבת, למרות שכאמור היה מנהג גדול ורחב מאוד בכל מדינות הספרדים, כמו דברי המהר"ל שהיו אומרים מקדש שבת וישראל והזמנים,
שאלתי בזמנו את הרב ציון לוי, גם ראיתי בספר נתיבי עם שרבי אמרם אבו רביה, שהוא מומחה היה למנהגי ירושלים, וגם חם ציון לוי שהיה בקי גדול במנהגי ירושלים, אבל למנהג ירושלים הנפוץ הוא, שאומרים בהפטרה מקדש השבת בלבד, ולא אומרים מקדש שבת וישראל בזמני, וכך אנחנו נוהגים, שאומרים מקדש השבת בלבד. אף על פי כן, אם אתה ניצב בבית כנסת, אתה רואה שם שהחזן אמר ככה, אל תזניח אותו, יש לו מקור. בטח ובטח אם טעה, לפעמים קורה שמתפללים במחזורים, כיוון שההפטרות נמצאות במחזור. אז הוא לא סתם לב בברכות של ההפטרה, להסתכל ברכות של שבת חול המועד, הסתכל בברכת ההפטרה של יום טוב, ואמר, מקדש, אני שיזכיר כמובן שבת, מגיד רק מקדש ישראל והזמנים, לא עלה לו, אבל אם הוא אמר, מקדש שבת וישראל והזמנים, יש לו עלינו לסמוך, כיוון שכאמור, המנהג נפוץ, גם בערי האשכנזים, וגם בערי הספרדים. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן, רבי חנניה בן עקשיא אומר, הצעה קדוש ברוך הוא זכות ישראל.